Cine vede, este de acum înainte naționalizat de adevăratul popor român și nu va mai prezenta filme și gălești de la Hollywood, Sodoma, lumii moderne. Ne-au vânat. Ne-au înfometat. Ne-au omorât. Poliția română, armata română, nu nemții, românii, vecinii noștri. ניצבת בפנינו השאלה כיצד יש לנהוג בילד יהודי אשר ערק משירותו הצבאי על מנת לקחת את הצדק לידיו. פשיזמו אמורית. שיוסטיציה. בקיץ 41, כוחות צבא ומשטרה רומנים ניצחו 150 אלף יהודים. אתם יכולים ליצור אותם ולשפוט אותם. אנחנו בונים כאן מדינה. העולם שתק והעולם היהודי שתק, למה? נבנו למטרות! לשכוח. המנצ'רקט. שילך לגיהנום. אנחנו גיהנום. וכמה? אולי צדק?